مشاهدينا الكرام اسعد الله اوقاتكم بكل خير اهلا ومرحبا بكم الى برنامجكم ضوء الكنيسة يسعدنا ان نستضيف عضو الكنيست من كحول فان روت فسرمان لاندي. صح؟ مزبوط الله. مزبوط مرحبتين. مزبوط جدا. ازيك <applause> يا فندم؟ يا <applause> فندم كل كل حاجه تمام الحمد لله شكرا الحمد يا الله. عم روت اه (אומר בערבית: אז ברשותך אני אומר בעברית, וככה אתה תפלפל את זה כמו שצריך בערבית. אני אומנם ילדה של משפחה מליטא, אבל משהו בחיים שלי ככה נתן לי להתאהב בתרבות הערבית, בשפה הערבית, להיכנס לעולם הזה, למרות שבאמת זה לא משהו שבאתי ממנו. התחלתי ללמוד במשרד החוץ, כשביקשתי להישלח לקהיר, הם חשבו שאני צריכה הסתכלות פסיכיאטרית, אבל וואו. נתנו לי את המתנה. לימדו אותי ערבית, ממש קוואעד בלפוסחה. מה אפשר לעשות עם קוואעד בלפוסחה במצרים, אתה יודע, כמו שאני יודעת, אבסולוטלי כלום. וואלה חגה, כמו שאומרים במצרים. למדתי עמיה מסריה תוך כדי השהות שלי שם בשגרירות, ספארף אל אמרה. שלוש שנים, הייתי שם עוד לפני שהתחתנתי, ואז חזרתי. עבדתי עם הנשיא פרס, כיועצת שלו. הייתי גם בלימודים במסגרת קרן וקסנר בהרווארד. חזרתי, עבדתי עם השלטון המקומי המון שנים. במסגרת העבודה שלי כסמנכ"ל במרכז השלטון המקומי, עבדתי בהתנדבות לממש יצירת מנגנוני צמיחה בכפרים ערביים במדינה.

אז עשיתי מספר דברים. למעשה, במסגרת התפקיד שלי, חיברתי בין משקיעים זרים ופילנטרופים עם ההנהגות של הכפרים השונים ושל המועצות המקומיות הערביות, אבל גם פתחתי דלתות בפני משרדי ממשלה, עשיתי את החיבורים, יצרתי באמת קשר בין הסקטור הפרטי והציבורי בין, אה, בחברה הערבית לטובת החברה והקהילה המקומית. אי פטרה מן פטרת. انا شايف انه برضه حياتك لحد لعديت هلا واليوم انت عضو كنيست في كحول امان. مزبوط ولا لا يعني غير اللي انت ذكرتين الاعمال اللي عملتين والوظائف اللي اللي اشغلتيهن اليوم عضو كنيست احكي لي عن الت... مين افضل تجربه عند روت فاسرمان واو اي اي لي كام دغريم كخا اشبيو على الروت روت على مي شيء מאוד מאוד הרחיבה את לא התרספציפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפיפ كل المصريين والله والله كل المصريين بس انت في فتره انت في فتره اشتغلتي مع رئيس كان نوعا ما سهل مع دوله اسرائيل اللي هو طبعا الراحل حسني مبارك قل... كيف كانوا يتعاملوا معك المصريين قدم كل المصريين بوفن كللي كعام مكسيمين انا من اسرائيل واي زو מה שנקרא... (אומר בערבית: וודחי לי יותר. וודחי לי). יעני, הם מקבולים אל-ישראלים ומסר. הם מפחדים, מסתכלים מעבר לכתף, ل... לראות מי עוקב, מי שומע, אל-מוח'בראת, או חס וחלילה אם החברה שומעת. למה? כי זה תטביע. אני, אני, רות, אני, תטביע. אסור, ממנוע. זה פשוט משהו בלתי מתקבל על הדעת. لمروت 40 ومشو سنوات سلام وזה خبال מאוד وזה كئاب מאוד و... לעבוד على حزقت ده معبر كيف كيف أوه. انت اشتغلتي في أوه. سلك الدبلوماسي في مصر وبعتقد العقليه المصريه برضو درستيها كيف رايحين نطور خلينا نقول نطلع الموضوع من موضوع تطبيع لموضوع علاقات بين شعبين قدام كل زينيات شل اومت אני מאמינה שיש מנהיגות טובה, חזקה, אמיצה במצרים, לא קלה, אבל המדינה לא קלה, האתגרים שלה לא קלים. העוני, העובדה שיש שם ריבוי אוכלוסין מאוד גדול, העדר מנגנוני צמיחה, המון המון בעיות של מים, תשתיות, את כל הספינה הזאת מנהלת... איזושהי מנהיגות. המנהיגות הזאת צריכה לא רק להתמקד בלייצב את הספינה, היא חייבת גם מה שנקרא לערער טיפה את היציבות על ידי הושטת יד. (אומר בערבית: (אומר בערבית: (אומר בערבית: ומתרגם: למה? כי העם... לא מוכן עדיין, לא חונך עדיין, עשרות בשנים לקבל את העם הישראלי. אגב, אמר, לא ארע תמניו ארבעים ולא י... ي... אליהו. אל אז יש, יש כמה דברים. קודם כל, הורדנו קצת מהמשקל, מהכתפיים של הרפובליקה המצרית, בזה שחתמנו על הסכמי אברהם. ختموا اسكام من اخود اي مرويات كلماش مدينه استتت النوراميكول التتبيعه النوراه كيف شايفه التطبيع مع مع م... الـ مع, الـ مع دول الخليج ممتاز ممتاز هل هل ستكون خلينا نقول آآ آآ نسخ لصق من كام ديفيد بين بين مصر واسرائيل نسخ لصق بين لا. الوادي العربة مع مع الشعب مع الحكومه الاردنيه انا <applause> <applause> קודם כל מתפללת שזה מה שיהיה, כי יש אהבה מאוד גדולה בעם בישראל, לעם המצרי, לעם הירדני. אין שנאה, ההפך, יש פה קבלה, אבל בצד השני יש עשרות שנים של חינוך לא לשלום. והשאלה איך ההנהגה הנוכחית, שהיא חיובית, ויש לנו אינטרסים משותפים איתה, ועכשיו היא לא היחידה שיש לה שלום עם ישראל, إح مخ لخلت لات لات لعام اشغلت منصب دبلوماسي وبعتقد انه اجريتي بحوث عميقه جدا حول المجتمع المصري والمجتمع الاردني والمجتمع العربي بشكل عام انت بتعرفي انه برضه المجتمع ما بحب قيادته المجتمع العربي ما بحب قيادته وبيعاني من قيادته وفي الامارات بيعانوا من قيادتهم (אומר בערבית: זה לא חשוב לעזור.) יעני, אני לא חווה את זה ככה. קודם כל, העם במצרים חלוק. יש כאלה שנגד ההנהגה ויש כאלה שבעד ההנהגה. יש דיכוטומיה מאוד גדולה ברחוב המצרי לגבי אסלאמיזם, והאם האחים המוסלמים כדאי שבאמת אה, אה, ישלטו בעם, או... אה, הנהגה חילונית, למרות שגם היא לא חילונית, אלא מכבדת את האסלאם ומכילה, אבל לא נוהגת או נוקטת בדרך של האחים המוסלמים. אותו דבר באיחוד האמירויות. באיחוד האמירויות יש, נכון שיש אה, מניעה מהתבטאות נגד, מצד שני, תראה מה ההנהגה שם עושה עבור העם. תראה איזה שירות... ההנהגה האמירתית עושה עבור העם האמירתי מבחינת החינוך, מבחינת השירותים, מבחינת העושר שהוא לא נשמע רק להנהגה, הוא מחולק. תראה את ההתפתחות שם, באמת ובתמים, בהרבה מובנים, לא בהכל. מדע, לא בהכל. الرأي العام في الشارع العربي إن كان في القاهرة إن كان في عمان إن كان في الرباط وإن كان في تونس وإن كان القضية الفلسطينية هل هي محور خلينا نقول الرأي العام العربي أنا يعني أقول أنا أقول لك دفار وأنا أقول لك دفار أولاي تيپا بخوت بوبولاري صدر יש אה, יש חיבור, יש אהבה, יש געגוע, רומנטיזציה של העם, גם במצרים, גם בירדן, גם באיחוד אמירויות, לאחים הפלסטינים. יש. אי אפשר לקחת את זה, זה חזק וזה קיים. ואל-אקצא. <סיע> אבל... ואל <סיע> אז זה שני דברים שונים. תרשה לי רגע, תזכיר לי <coughs> ואני אחזור לזה. <coughs> אל אקסה זה באמת סמל, אבל אני מדברת על האחים הפלסטינים וכולי וכולי, על כל הדברים שבעצם נחשבים בתוך הקופסה הזאת שנקראת הסכסוך הישראלי-פלסטיני. מנגד יש עייפות, יש עייפות, ישנם כאלה רבים שאומרים, אוקיי, אנחנו רוצים להתקדם הלאה. למה בעצם הפלסטינים רואים בהסכם השלום בין איחוד האמירויות לבין ישראל כמשהו שתוקע טריז ב... ديون من شو, شو المصري تعبان لم. سؤال من شو المصري تعبان الاردني من شو تعبان من ال67 بعتقدش انه اي دوله عربيه من الجوار رجل كان رجل. مصر سوريا الاردن رجل. قامت في حرب ضد اسرائيل مبين, الفلسطيني هو أ... اللي قاعد بقاوم في دوله اسرائيل أنا من شو تعبان انا مبينا شو الساعه انا يمرت يش ما النوسه ده في קיים, זה קיים במאמרים, זה קיים בתוקבקיסטים, كوره מהעובדה שהפלסטינים וההנהגה הפלסטינית, שנתפסת הרבה ברחוב הפלסטיני בגדה המערבית, ככזו שהיא לא נקיית כפיים והיא מושחתת, יש הסתכלות על זה שהיא דורשת עוד ועוד כספים מהחליג'ים, ובעצם לא נותנת מספיק. אותו דבר עם החמאס, שמקבלים, מקבלים, מקבלים, מקבלים כספים ודולרים קטארים. הדברים האלה באים לידי ביטוי ברשתות החברתיות בערבית. בכל העולם הערבי, לא כולם, אבל חלקם בהחלט אומרים. ומה חמאס עושים עם הכספים האלה? למה האנשים שם, ובאמת האנשים ברצועת עזה, חיים חיים מאוד קשים? למה אין תשתיות? למה אין מקומות תעסוקה? מה חמאס עושה עם אותם דולרים קטארים שמועברים, לפחות עד עכשיו, ברוך השם, לחמאס עצמו, בארגזים? كمش بعصم يتناغم من ب... قطر قطر كاتر انا بقول القطريين قام قام الخليجهم كتر كلهم بقولوا قطر طيب <applause> اليوم احنا عارفين شو موقف دول الخليج مجلس التعاون الخليجي شو موقفه من دوله قطر حتى لو عادت العلاقات ما بين قطر وما بين العربيه السعوديه ان يجيد لها اكثر من زي بمصرى امري كبر اسرو على الجزيره لشدر صح ده لو شام صحيح آه بس كتاب. رجعت رجعت بقى. هلا رجعت, رجعت يعني, يعني لانه شوي امير قطر شمية. امير قطر اليوم اليوم بي سي بي ان سبورت آه. على الاكل رجعت يعني <تصفيق> اه اه <تصفيق> سبورت ايوه بس سياسة لا اه اه اه. لا بعتقد انه بعض المذيعين الكبار هناك انا سمعتهم بيعتذروا من دوله قطر على التفوهات اللي تفوهت قطر يعني انا ما بدي اذكر اسماء روت اشتغلتي في السفاره هل اه كنتوا تشتغلوا على اساس انه تشجعوا المواطن المصري عوال على الاقل طبعا انا ما بحكي عن المواطن المصري البسيط لانه معوش بجوز اجره تاكسي من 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 حي لحي في القاهره انا بحكي عن المتوسطي الدخل هل شجعتوهم كنتوا تعملوا ندوات ثقافيه انه يجوا لهون ليزوروا اسرائيل ان شاء الله אני חושבת שהשאלה שאתה שואל אותי צריכה להישאל לשלטונות במצרים. אנחנו רוצים שהמצרים יבואו לפה, אנחנו רוצים את היחסים החמים. אתה יודע, אנחנו בארץ אוהבים שיאהבו אותנו. זה סוג של חולשה שכזו, אנחנו אוהבים את החיבוק. אנחנו רוצים שהם יבואו... חמסין סניא, ומאנג'חנאש? ארבעים, ארבעים. הפכת את זה לחמישים. חמסין סניא. למה תנג'ח דוולת ישראל פי איכנע אישה בלמסחי ואלאורדוני? אינו, לו חבות הבאדל? איך אתם אומרים? חססייה. חססייה. יש רק רגישות קלה. קלה, קלה. ואני אומרת בעזרת השם, בעזרת השם. ואני אומרת את זה כמי ששתתה ממי הנילוס. אוהבת את מצרים. אני שומעת את הלהג המצרי, אני מתמוגגת. <laughs> אני אומרת, הלוואי ואינשאללה שהחססיה הזאת תתפוגג, במיוחד עכשיו שאנחנו כבר חתמנו על הסכמי שלום עם עוד מדינות. ובמיוחד שיש לנו אויבים משותפים, איראן, איסלאמיזיה. רות, איסלאמי רות, רות, מליון אינטה עוד בכנסת, ומכחול לבן, ומוג'דיב, ולית אלת חוקומי. انت انت مقتنعه جدا مقتنعه جدا وتماما مثل ما انا مقتنع بدون حل ايجاد حل للقضيه الفلسطينيه لن تكون هناك علاقات مثاليه خلينا نقول ما بين الشعب العربي والشعب الاسرائيلي مزبوط ولا عروض ترى ما بمفرط انا بدي احكي لك مشكله بجوز انت مش بتطلع عليها أنا بس انا, أنا بطلعك عليها انا انا لخاني مفتيخه طيب. עם מצרים ועם ירדן יש, אבל כמו שאמרנו, הם קרים, ואתה צודק שיהיה להם מאוד קשה להתקדם בלי הסכם שלום. صحيح. עכשיו, האם אני רוצה הסכם שלום? ברור שאני רוצה הסכם שלום. האם אני חושבת שיהיה טוב לכולם יותר אם יהיה? בהחלט. האם אני מכירה את הדרך שאף אחד עוד לא מצא אותה 70 שנה, וברוך השם, היו אנשים חכמים שניסו, לא כולם, חלקם ציניים, חלקם לא טהורים, אבל חלקם כן. 70 שנה ניסינו למצוא פתרון. בוא תראה, מצרים שותפה שלנו בניסיון למצוא פתרון ب... ברצועה. הם שוברים את הראש ואנחנו שוברים את הראש. להם יש, יש גבול ולנו יש גבול. איראן פלמוס. في... איראן... הם... יפה מאוד, יפה מאוד. עכשיו, في... הם סוגרים את הגבול כמו שאנחנו סוגרים את הגבול. سبع ولايات مزبوط ولا سبع قبائل ليه الاسرائيلي مسموح له يفوت ابو ظبي ودبي باقي الامارات ممنوع وانا بحكي لك اياها بحاكم الشارقه مثلا منع السياح الاسرائيليين من دخول الشارقه بتعرفي هذا الشيء ولا لا اللي انا سولي كان نزلت الشارقه اماره الشارقه انا حكيت لك اياها آه،, اه في اماره الشارقه بعدين في اماره عجمان היי? עקיד, עקיד. אני רוצה גם לבקר שם מאוד. שריקה? ממנו, כי את הדוח קודם כל יש, אני לא יודעת אם אתה מודע, אבל אזהרת נסיעה באופן כללי לאיחוד האמירויות, משום שיש חשש של מעורבות איראנית. וככל שאתה נוסע יותר, נוסע, טס, תלוי בך, גם לנסוע אפשר, יותר מזרחה אתה מתקרב יותר ויותר לאיראן. ההשפעה של איראן גוברת, ולכן הסכנה היא יותר גדולה. ולכן אזהרת המסע, אם ישראלי ייסע או לא ייסע, יש ישראלים שנוסעים, גם ערבים ישראלים וגם יהודים, והם... דובי ואו אבו דבי. אני... דובי ואו אבו דבי. לא רק... לא, העזמן, רק. רס לא, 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 לא. לא רק... לא רק. לא, לא. יש אנשים שנוסעים, מתחילים כבר לפזול, עושים עסקים. יש, קודם כל, המקום יפהפה. <applause> طيب ليه خلينا نقول هالكثافه الاعلاميه على دبي بالرغم انه احنا وقعنا العلاقات وقعنا العلاقات مع البحرين والامارات العربيه المتحده في نفس اللحظه في نفس الثانيه في نفس الدقيقه ليه هالاعلام سوق الامارات اكثر من البحرين ما بنسمعش انه في بحرينيين اجوا على اسرائيل למה כל התקשורת שמה דגש על דובאי? משל בחריין, מנאמי. קודם כל, הטיסות לבחריין התחילו הרבה יותר מאוחר. דבר שני, אתה יודע, דובאי, זה אנחנו השתגענו, פתאום נפתח העולם, נפתח החליג', אני טסתי פעם ראשונה מעל סעודיה, אני השתגעתי, אני... אמרתי לאנשים שמסביבי, אתם קולטים מה קורה פה? מטוס ישראלי של אלעד טס מעל סעודיה. זה היה ההייפ, הטרנד הגדול. לטוס לדובאי, זה מה שהיה פתוח. אבו דאבי הייתה סגורה בגלל הקורונה, בחריין קצת מתחילה עכשיו, אבל גם הקורונה מפריעה. חכה, עוד טיפה נגיע גם לשם. אינשאללה, רות, קבל מה, אני היושב-ראש, נדחה מהעקיף לדבר הזה, נקודה אחרת, מה, נחרוג'מן מסר. פי אוגניהו אקלה אינתיחאב מתדקרתי המליחל איכליהם כל אינזרעת פרסיק. אוגניה אוגניה. הזיכרון המיוחד. וואו, אתה יודע, עולה לי שיר בראש שהוא לא טוב, אבל אני לא אוכל לשכוח אותו. יאללה. אנא בקרא ישראל. אתה זוכר את המקווי הזה, המומחה לגיהוץ הזה שנהיה זמר ענק. ופתאוניה שם דבר. אה, בזבת. שעבולה. שעבולה, סאח. צ'וש ואילכי אה, אנא בקרא ישראל, וזה תפס, וכולם שם. או, oh, בזבת. עכשיו, הוא, מה, מה, מה הוא בעצם ביטא? הוא ביטא את אותם ילדים שהולכים למוזיאון הפנורמה של מלחמת אוקטובר, שרואים שהייתה מלחמה, המצרים ניצחו, בסדר, שינצחו, אין לנו בעיה של אגו. ויוצאים מהפנורמה בלי שהמילה סלם נאמרה פעם אחת. זה מה שהמאקווי הזה, שנהיה זמר מאוד מפורסם, ביטא. כן, בדיוק. וזה זה כואב. זה צריך לעבוד. צריך להחדיר אהבה. ואני אומרת לך, עם האהבה הזאת גם יבוא, תבוא אה, אהבה והבנה גם לעם הפלסטיני. شو كان شو عبد كين كين طيب كين. هاي هي الغنوي الوحيد اللي كان يغشر خزاك از اشبيع له على بريوت طيب روت اليوم انت عضو كنيست في كحول لفان وبعتقد انه في موضوع مهم اللي انت ضمتيه للاجندة للاجندة تبعتك اللي هو العنف في والجريمه في الوسط العربي وبالاخص العنف ضد النساء العربيات، احكي لنا عنه באופן כללי, אני חושבת שאלעונף בחברה הערבית זה משהו שהוא פשוט כבר עבר מזמן כל גבול שאפשר אפילו להתייחס אליו כמשהו נורמטיבי. משהו באמת מזעזע, ואני מדברת על זה לא רק מאז שנכנסתי לכנסת. שנים. למעשה, בקדנציה הקודמת שלי, שהייתה רק חודשיים, אני חושבת שהייתי היהודייה היחידה שעלתה על הדוכן כל פעם, וכמו שאני נראית לך, לא בדיוק מסריט, אני כל הזמן דיברתי על האלימות והפשיעה ברחוב הערבי. שמי ששולט זה באמת משפחות הפשע. וגם אנשים לא מעורבים, שבעצם מנסים לחיות את חיי היום-יום, סובלים כמו שגם החברה כולה סובלת מהדבר המזעזע. אנחנו ברותי ליום, יעני, אנחנו בחאג'ה... חד משמעית. חד משמעית. אנחנו בעצם חברה חברה ערבית, ולכן מתוך אהבה למדינת ישראל, אני רוצה לנסות לתת את ידי כדי לעזור. איך? קודם כל אני פונה לשר לביטחון פנים, ממש היום במכתב רשמי, כדי שניפגש ונדון בעניין הזה. יש הרבה מאוד רעיונות, קודם כל גם הוגשו הרבה מאוד דוחות, מאוד קומפריאנסיביים, על ידי מומחים. הם גם ניתנו לראש הממשלה לשעבר, והם גם אושרו על ידי הפורום של ראשי הרשויות. ובאמת נעשתה עבודה שדיברה על חינוך, וחינוך בלתי פורמלי, ותשתיות, ואיסוף נשק, אבל זה לא מספיק לאסוף נשק. הענישה, צריך להחמיר אותה באופן משמעותי מאוד. ביטל מה זאת אומרת? שור אם, שור אתה ביטל נשק, אם, אם, אם אתה מרציג מחס... נשק, אם אתה... אליום מוחמי פיל זה בדיוק, זה... לגמרי, זה מה שאני אומרת, שהיום, במקרה הכי גרוע, אתה מחזיק בכלי נשק לא חוקי, סביר. במקרה הכי גרוע סביר. אתה מקבל תשעה חודשים בפנים. במקרה באמת הכי גרוע, וזה נדיר. אני אומרת, לא. אני בתור מחוקקת רוצה לראות חוק שמחמיר את הענישה על החזקה בנשק בלתי חוקי, למען החברה כולה. זה דבר אחד, אבל זה לא הכל. העומס בבתי המשפט, כל הדלתות המסתובבות האלה, שמישהו נכנס ומישהו יוצא, ויש כעס מאוד גדול של החברה הערבית על המשטרה, אבל המשטרה הוא גוף מבצע. צריך את הגוף שקובע מדיניות ביחד עם המשטרה, וגם זה לא מספיק. מה עם האנשי דת? ما يمرش غشيا غشويات القيادة يزمع. العربية القيادة العربية شئيت تعرف بس اليوم روت روت اليوم في ثقة ما في ثقة اليوم ما بين المواطن العربي والشرطة ما في ثقة لأنه إحنا شفناهم كيف بيتصرفوا كيف بيتصرفوا مع المواطن العربي شفنا ضربوا عضو كنيسة أفراد من الشرطة ضربوا يوسف جبارين אני רוצה להגיד לך שאני באמת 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 באתי לכנסת לא בשביל הכותרת. אני עוסקת בנושא הזה שנים, ואני רוצה לראות מצב, קודם כל, של הבנה יותר גדולה בין גורמי האכיפה לבין החברה. כי אף אחד מהם לא יוכל בלי השני. רוצים, לא רוצים, המצב הזה הוא בלתי נורמלי בעלי, לא חרם על האימא. בג'לג'וליה, של הילד בן 14 שישב, אני הייתי אצלה בבית. אני אומרת לך, הלב שלי נשבר. באמת נשבר. הייתי בתמרה, אצל אימא של אחמד, שנורה בשוגג על ידי שוטר. אני לא מדברת כדי שתהיה כותרת, אנחנו צריכים לעשות. עכשיו, כמו שהמשטרה וההנהגה, שהם בעצם גוף מבצע, צריך להידבר גם החברה הערבית. שקשה לה מאוד, אבל היא חייבת לשתף פעולה. אין משהו אחר, אין ברירה. וההנהגה הערבית צריכה להיות אמיצה ולעודד את זה. אם היא רוצה בטובתה של החברה ובפתרונות, לא בכותרות, כולנו צריכים להוריד טיפה מהאגו, מההצהרות הבומבסטיות, ופשוט להכשיל שרוולים ולעבוד. אין ברירה, כי המצב הזה הוא בלתי נסבל. ואני אגיד לך יותר מזה. الמצاف بلود شبعardi 10 شنيم تقول لي زينormalي. أخشى أنا بتوخى بتوخى ولكن هناك كان في فعل ورد فعل. إحنا لما شفنا بنك فير جميع لهذا ول في البساط أجو على اللد طبعاً هون كان في فعل ورد فعل. أنا أرقص لأجد ما أحكيلك يا وهناك في المواطنين بيقولوا إنه في تحريض كان من رئيس بلدية اللد. אני מעדיפה לדבר בשמי ולא בשם חבר הכנסת בן גביר, ברשותך. ב -ב -ב. אני עליתי לארץ בגיל 17 כדי לעשות. הוא, כבודו במקומו הוא מונח. אני לא פה כדי לשפוט אותו, אני פה כדי לעשות. ואני אומרת לך, כמי שחיה בלוד, ונכון שהיו מתחים, תמיד מתחת לפני השטח, מעולם לא היה מצב כזה. פתאום ביום אחד בעיר כל המתחים זה כאילו נפתחה תיבת פנדורה. אני אומרת, יש קשר גדול, לא רק לבן גבירים, אלא לפשיעה ברחוב הערבי. מי ששולט ברחוב הרביעי, אני יודעת שהיו ראשי רשויות שבכניסה לכפרים הגישו קפה למי שבכל זאת לא רצה להפגין, ורצה לצאת לעבודה, למשל רופאים ועובדים חיוניים, ואנשי הפשע עמדו כמה מטרים לפנים, ואיימו על אנשים, איימו על אנשים. או שאתם חוזרים, أو شيخهم ودمكم بدمكم، وذنورا، واليوم لا مجيء للهفراة العربية، وبنينو غم لا مجيء للهفراة اليهودي. الخبر الأخير اللي طلع، الخبر اللي طلعوا ومش نسبهم في المدة الأخيرة اللي هو قال الشباك هو اللي بيعطى الأمر للشرطة يعني هناك الشرطة تعمل عند الشباك في معالجة العنف. العربي, وعلاقت, اه, رجال, خليه, قول, קודם כל שמעתי את הסברה הזו, אתה יודע, זה מזכיר לי את התיאוריות קונספירציה שאני חייתי על בשרי במצרים. אני הייתי... <אז> מועמרה? מועמרה. זה מה שאני חוויתי שם, ואני מאמינה שיש לא מעט בדבר הזה גם פה. אבל אני לא יודעת. אין לי כרגע את ה... נתונים. משמע תלום, זה טעון, זה טעון, זה טעון בדיקה, זה משפט חמור מדי בכדי לומר ולהתעלם ממנו, אבל אין לי את הנתונים לומר לך. לדעתי ולהערכתי, עוד פעם, המושכלת, בלי המעלומת המדויקים, אני רוצה לומר לך שכל הפשיעה הערבית ברחוב הערבי היא השב"כ. תשמע, لا نرأى افال ان يوميرت زت اون طيب انا بدرجة للائتلاف الحكومي احنا شايفين كحول لفان اليوم انتم بتحاولوا خلينا نقول مش مثل ميرتس ولا مثل مثل, مثل أه, حزب العمل أه, ولا حتى ولا حتى الموحده صوتكم في الائتلاف الحكومي كحول لفان ليه؟ לא שומעים את הצעקות שלנו? לא. קודם כל, אני חושבת שמי שמדבר בשקט, שומעים אותו הרבה יותר טוב. לא, לא, לא. לדעתי כן. לדעתי כן. אבל אם אתה רוצה שהאופן שבו השיח בוועדות בימים ממש האחרונים, הייתי אומרת אפילו בשבועות האחרונים, זה יהיה האופי של חברי הסיעה שלי... (אומר בערבית: בטח האחרון, אני מתכוון לך הונה בכנסת מפת ארבעה לך ואני שייף אינו פי אינחידאר פי אכלאקיית עבא אלכנסת. ענא מה בחקיש ענו אחד מועיין ולכן פי אל אכלאקיית פי אלעמי אלכנסת פי אינחידאר. אז אני... פג'ג'אתי מן אלכנסה. אני רוצה, מה שנקרא, اه, ככה, לדגדג לך את הסקרנות. يلا. אני, אתה מדבר עם חברת כנסת. סח. אני חושבת שאני בן אדם הגון. חינכו אותי בבית טוב. אותי לימדו שמקשיבים לך קצת יותר כשאתה לא צורח. ואני יודעת שיש חברים טובים כמוני, לא רק בשיאה שלי, בוודאי ובוודאי בשיאה שלי, ולא רק. אני רואה אותם, הם יושבים לידי. האם יש גם אחרים שצועקים את עצמם לדעת וגם משתמשים במילים, בוא נגיד, פחות מכובדות? כן. וזה מגעיל, וזה נורא, וזה מראה על, על איזשהו, איזושהי תרבות שיח שהיא לא מקובלת. אגב, חלקם יהודים וחלקם ערבים. לפי מי? זה לא עניין של די. רות, אל תעשי לי. אני באלפיק, אם תצטרך, ומה מתחפיש ממך. אז בגלל שאני הוגנת וישרה, אני לא אענה לך לא, לא, לא. אין סיכוי שאני אומר דבר... חבל. למה? למה? למה אני לא אומר לך? תראה, איזו תועלת זה ייתן. אני אומרת, בוא ננהיג בדוגמה. בוא נהיה הגונים, בוא נהיה ישרים. ומי שאומר שככה לא משיגים, טועה. טועה. אני בחיים שלי, ברוך השם, עשתי איקס. היום אני בכנסת, אעשה את כל מה שאני יכולה בכלים שלי כדי לקדם את האג'נדה שלי. בלי לצעוק, ובלי לריב, ובלי ללכלך גם. (אומר בערבית: נכון, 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 אז קודם כל, כל הנושא של הסכמי הבראה והנושא האזורי, איך אפשר לשפר את זה, להגביר את זה לטובת אזרחי מדינת ישראל? אחד. שתיים, החברה הערבית זה מאוד מאוד באג'נדה שלי, על כל המרכיבים, גם הנושא של, של אלימות. שזה דבר מאוד מאוד חשוב, אבל גם מנגנוני צמיחה בכל הכפרים, בכל הרשויות המקומיות ועוד נושאים. ועוד שני נושאים חברתיים שמאוד קרובים לליבי, וזה אלימות נגד נשים, שזה לא ערבי ולא יהודי ולא חרדי שקל ולא חילוני. שקלעם. שקל ואנשים עם מוגבלויות. זה כאנשים, אנחנו חייבים להיות רגישים לנושאים האלה. رود فاسرمان شكرا جزيلا شكرا جزيلا ليك يعني انا بدي احكي لك يا بالمصري بس بعرفش احكي مصري انا طيب بهذا مشاهدينا الكرام ناتي لنا هذه الحلقه من برنامج دول الكنيسة نشكر عضو الكنيسة رود فاسرمان لندن من كحول لبان على امل لقائكم في الاسبوع المقبل بمشيئه الله الى اللقاء